בוקר טוב לכולם. אנחנו לומדים, בעזרת השם, הקדמה לתלמוד עשר ספירות, שיעור מספר 41. שאלנו בשיעור הקודם, מדוע צריך להיות צדיק גמור ולא די להסתפק בלהיות צדיק רגיל? למה צריך להיות גמור? ואמרנו שלהיות צדיק גמור זה אומר לשוב בתשובה מאהבה. כשחוזר בתשובה כצדיק, כשחוזר בתשובה מיראה, אז הוא נקרא צדיק שאינו גמור. אז אם צדיק גמור זה אחד ששב בתשובה מאהבה, אז אומר לנו בעל הסולם, בוא קצת נדון בעניין האהבה. אז דנו בעל ידי שאלה ושאלנו, מדוע ניתנה מצוות האהבה? הרי לא בידינו לקיימה. איך אני יכול ללחוץ על עצמי ולהגיד תאהב? אומר נכון. אז נתן תשובה אפשרית, שאחר כך אמר שלא די בה. מה הייתה התשובה? אומר, תרי"ג המצוות שניתנו, לא תרי"ג, תרי"ג זה המצווה 613, היא מצוות האהבה, אבל התרי"ג מצוות הן מכינות ומאפשרות את מצוות אהבת השם. אבל אומר, רגע, התשובה הזאת היא גם מאותגרת בשאלה, אם כך, שיצווה לנו את התרי"ג מצוות, וממילא תגיע התוצאה, אם היא מגיעה ממילא, אז למה צריך לכפות אותה? הרי ממילא לא מתאפשר לי לעשות אותה. ואם אני, כן מתאפשר לי התרי"ג, אז תצווה עליי את התרי"ג, מה שכן מתאפשר. אז אומר, אוקיי, אם כך, אז בואו נדון עוד קצת על עניין האהבה. והוא אומר, בוא נדון עוד קצת ונבין קצת יותר את עניין האהבה, ואם נבין אותה יותר, אז נוכל לחזור לדון בשאלה המקורית שלנו. למה נכון לאדם להיות צדיק גמור? הכוונה היא שצריך לעשות תשובה מאהבה. התשובה, הדיון באהבה לא הסתיים בלשאול ולסתור. בשאלה, הרי אי אפשר לצוות עליי על אהבה, אז תצווה עליי על תרי"ג במצוות, אל תצווה עליי על אהבה. אומר לו, אבל אני מכינות, גם אם מכינות, אז תצווה עליי על מה שמכין, אם זה לא נתון לי. אז אומר, אוקיי, אם זה לא היה מספיק, התשובה הזאת, כי היא תשובה טובה, אבל היא לא הספיקה, אז בואו נדבר עוד קצת על אהבה. והתחיל לומר לנו עוד איזושהי ידיעה, אומר, כל התוואים והנטיות, הן נצרכות למבנה השלם של כל אדם. לא מספיק לי להסתפק בתוואים חלקיים, אני צריך את כל התוואים, כי הם צריכים להיות מאוזנים. ואם הם לא היו מאוזנים, אז יהיה לא נכון, והם לא יפעלו באופן הראוי והנכון. אז הוא אומר שיש לנו להבין את מהותה של אהבת השם מתוך הדוגמה שאנחנו רואים של אהבה שנוהגת בין אדם לחברו. שגם אהבת השם מושפעת מהמידות האלו. אז הוא אומר, בוא רגע נדון באהבה שבין אדם לחברו ומשם נלמד על האהבה שבין אדם להשם יתברך. אומר, אם כך, בוא נדון בדלת סוגי האהבה. ישנם דלת סוגים באהבה. שיש שתי צורות, אהבה שתלויה בדבר ואהבה שאינה תלויה בדבר. וכל אחד מהם מתחלקת לשניים. בעצם, אז בואו נראה את המבנה הכללי. על מה אנחנו מדברים? על השאלה שבעצם נתן לנו פתח לדבר על האהבה. למה צריך להיות צדיק גמור? זאת אומרת שצריך לחזור בתשובה מאהבה, בואו נדבר על אהבה. נלמד על אהבה כמשל.
בין אדם לחברו. לא כמו הטעות שאנשים חושבים, טוב, אם אני אוהב את בני אדם, אז אני ממילא אוהב גם את השם. לא, זה לא מספיק. זה לא נכון גם. זה גירוי, אבל זה גירוי שצריך עוד משהו. אז בוא נתחיל לדון בדלת סוגי האהבה. האם ברור לכם המבנה שאנחנו מדברים עליו? אם לא הכל ברור לכם, אז רק את זה להחזיק בראש. עכשיו אנחנו דנים באהבה. מה זה אהבה? בין אדם לחברו, ומשם נקיש על אהבה בין אדם לבורא יתברך. אות עין. רגע. אוקיי. אנשים ביוטיוב יכולים לשאול, וגם אנשים בפייסבוק יכולים לשאול, וגם באמצעים האחרים. מה ההקבלה בין אהבה לצדיק גמור? שואלים. למדנו שצדיק לא גמור. צדיק זה זה ששב בתשובה מיראה. וצדיק גמור זה זה ששב בתשובה מאהבה. לכן זאת ההקבלה בין אהבה לצדיק גמור, כי החזרה בתשובה שלו צריכה להיות מתוך אהבה. אז עכשיו אנחנו דנים בדלת סוגי אהבה בין אדם לחברו, שמשם נקיש על אהבה שבין אדם למקום. כן. האלף, אותה עין, האלף היא אהבה תלויה בדבר. שפירושה, אשר מרוב טובה ותענוג ותועלת שקיבל מחברו, דווקא נפשו בו באהבה נפלאה. ובזה בית מידות. אז קודם כל באופן כללי, מה זה אהבה שתלויה בדבר, ואז נחלק אותה לשניים. אז מה אהבה שתלויה בדבר? קיבלתי תועלת. המילה דבר מראה על הרצון לקבל. שימו לב, דבר זה לא סיבה. רוב האנשים חושבים שאהבה שאינה תלויה, אהבה שתלויה בדבר זה אהבה שתלויה בסיבה. ואהבה שאינה תלויה בדבר, אני אוהב בלי סיבה. פתאום נדלקתי על הדבר ואני אוהב אותו. ממבט ראשון, למה? אני לא יודע למה. פתאום אני אוהב, לזה הם חושבים שזה נקרא אהבה שאינה תלויה בדבר. זו שגיאה, צריך, זה דבר לא נכון. אולי יש לזה איזושהי קונוטציה נכונה, אבל תכף נראה מהי אהבה שאינה תלויה בדבר. בינתיים, אנחנו מגדירים את האהבה שתלויה בדבר שקיבל תענוג או איזושהי תועלת מחברו. פה הוא אומר תענוג ותועלת. למה שניהם? הוא לא ממש מסביר פה, יש אפשר להסביר, אבל לא צריך להיכנס כל כך, כדי שנראה קודם כל את המבנה הכללי. אז עכשיו אנחנו לוקחים את האהבה שתלויה בדבר ומחלקים אותה לשניים. מידה ראשונה, שבטרם שהכירו ונתאהבו זה בזה, גרמו רעות אחד לחברו, אלא שאינם רוצים לזכור אותן, משום שעל כל פשעים תכסה אהבה. זאת אומרת, זה לא שלא היה ביניהם דברים לא טובים. יש דברים לא טובים. אבל הדברים הלא טובים האלה, זאת אומרת, או אני אחלק את זה ככה. יש אהבה שאינה תלויה בדבר בשתי רמות. א', שהפסיק לעשות רעות אחד, הפסיקו לעשות רעות אחד לשני. ב', זה שעושים הרבה טובות אחד לשני. אלה שתי הסוגים של אהבה שתלויה בדבר. או מניעת הרע, או קבלת הטוב. גם מניעת הרע היא סוג של אהבה. פעם כל הזמן היינו רבים וצועקים ועושים דברים לא נעימים אחד לאחר, ועכשיו לא. עכשיו, ברוך השם, לא עושים בעיות אחד לשני.
האם בית האבות שאינן תלויות בדבר ברורות, שימו לב שהכל הולך על נזק ותועלת, מניעת הנזק היא עוד לא התועלת. זה, אולי אם אני ארחיב קצת, בעל הסולם אומר בפרי חכם שאדם עובד משתי נקודות עיקריות. הם גם נקראים בית עיבורים בחוכמה, עיבור א' ועיבור ב', עיבור א' זה לצורך קטנות, עיבור ב' זה לצורך גדלות, אז הוא אומר שהוא עובד לבית נקודות. מנקודת ההיעדר או מנקודת הסובה. כשעובד מנקודת ההיעדר, כשאין לו, כמו טובע במים, מספיק לו שמצילים אותו, רק שלא יטבע, רק שלא יהיה כזה בלגן, רק שלא ניצק אחד על השני כל היום. ברוך השם, כבר לא רבים, זה מצוין. הכיתה כבר שקטה, לא רבים ביניהם. הם לומדים? לא לומדים, אבל גם לא מפריעים. ברוך השם, יושבים בשקט. מה אני צריך יותר מזה? זה, כשיש אנדרלמוסיה גדולה, אז לפחות את זה מבקשים. זה נקודה אחת. אבל יש דבר נוסף. שעכשיו גם הרבה תועלת אותו אדם מביא לשני. זה כבר מנקודת הסובה. שלא מסתפקים כבר בקצת, רק בלא להפריע, אלא לעשות הרבה תועלת. אבל בשניהם, מה משותף? שקיבלתי איזושהי תועלת. גם זה שמנעו ממני את הרע, זה גם תועלת. עכשיו בן אדם כואב לו בשן, לפחות לא כואב לי. השן חזקה, היא טובה, אתה מרגיש בריא, לא, אבל לפחות לא כואב. זה אהבה א' שתלויה בדבר. אהבה, הבית שתלויה בדבר, שעושה לי הרבה טוב. אוקיי, מקווה שזה עבר טוב, הבנו. כן, מה? רואה, אני לא... יש פה הבדלים, פה זה גרמו רעות, זה משהו יותר משוכלל פה, והשני זה... בסדר, זה מובן, יש פה תועלת. אבל מניעת הרע זה גם תועלת. אם למשל יש לבן אדם אבן ברגל או קוץ ביד, ומישהו בא להוציא לו את הקוץ. לעומת מישהו שבא ונתן לו בגד חדש. יש הבדל בין להוציא את הקוץ לבין בגד חדש? בגד חדש נתן לו תועלת, להוציא לו את הקוץ, הוא רק מנע ממנו את הסבל. ההתחלה של מניעת הרע היא מורגשת יותר חזק. אבל היא לא מביאה לאהבה גדולה מאוד. הוא מנע ממני, יש הרגש של תודה גדולה מאוד, אבל היא נגמרת גם מהר מאוד התודה הזאת. היא לא מחזיקה באמת מעמד. כי אדם מתרגל לטוב שהיה לו. לא היה לו מה לאכול, נותנים לו לאכול, עכשיו הוא כבר מתפרנס לבד. הוא לא ממש זוכר את זה. אוקיי, עוד עין בית. היא אהבה שאינה תלויה בדבר. שפירושו שהכיר מעלת חברו שהיא מצוינת ועולה בהפלגה גדולה על כל המשוער והמדומה, שמתוך כך דווקא נפשו בו באהבה רבה לאין קץ. הוא לא אומר שהוא קיבל מזה תועלת. יכול להיות שיש לו מעלה גדולה וזה בכלל לא נוגע אליו. זה לא דמוי לא, אלא הוא גדול בעיניי. ויש עניין בחוכמה שקטן מתבטל בפני גדול. אהבה תלויה בדבר, היא עובדת על עניין של שכר ועונש, מניעת העונש או קבלת השכר. אבל אהבה שאינה תלויה בדבר לא אומר בלי סיבה, אלא מה אומרת? אני בכלל לא בודק אם קיבלתי תועלת או לא, אלא אם הדבר הזה הוא גדול בעיניי או לא גדול בעיניי. אם הוא גדול בעיניי, זה כמו בחינה א', שהאור והכלי באים כאחד, ולמדנו שקטן מתבטל בפני גדול. ולכן אהבה שאינה תלויה בדבר היא אהבה שהכיר מעלת חברו. זה גם מתחלק לשניים. איזה שני דברים? בית מידות. מידה א' היא מטרם שמכיר כל הליכותיו והסיכיו של חברו עמאים, של חברו עם אחרים. שאז נבחנת אהבה זו לאהבה שאינה תלויה בדבר אבל בלתי מוחלטת. למה? כי הוא מכיר את עסקיו איתו, הוא לא מכיר אותם עם אחרים או בעבר. משום שנמצא לחברו, אלו עסקים עם אחרים, שבשטחיות נדמה כמי שגורם להם רעות ונזק, מתוך התרשלות, באופן שאם היה
האוהב רואה אותם, הייתה נפגמת כל מעלת, מעלתו של חברו, והייתה אהבה מתקלקלת ביניהם. אלא שעדיין לא ראה עסקה באלה. ולכן עדיין אהבתם שלמה וגדולה באפלה יתרה. אז הוא אוהב אותו כל זמן שהוא לא ראה שהוא עושה רעות לאחרים. אבל אם כן היה בא ובודק בנבחי נשמתו, אז היה יכול לראות אולי, באמת, הוא לא משיג את המידות הגדולות האלה. שואל אמיתי, מה מתקיים באהבה שאינה תלויה בדבר? ביחס לתמורה, כלום. הוא אומר, בעצם תראו מה השאלה אומרת. הוא שואל, בסדר, בסדר, הוא גדול, אבל מה יוצא לי מזה? זה בדיוק שאלה שתלויה בדבר. דבר זה נקרא רצון לקבל. הוא אומר, בסדר, באהבה שאינה תלויה בדבר, איך היא תלויה ברצון לקבל? מה אני מקבל מזה? מה התשובה? זה בכלל לא במחשבה שלך מה אתה מקבל מזה. אמא שאוהבת את הבן שלה ופועלת בשבילו, היא חושבת מה אני מקבלת בשביל זה. גם אם לא נעים לה לעשות את הדבר, היא עושה. זה בכלל לא קשור, זה לא עולה בחשבון אם אני מקבל מזה מה שהוא לא מקבל. אלא זה תפקיד. יש טבע כזה שקטן מתבטל בפני גדול, וזה מייצר אהבה. וזה לא ברור לבן אדם, לאנשים, לנו, שאנחנו חושבים רק עם הרצון לקבל. כי הגוף בא ושואל, מה יוצא לי מזה? בסדר הוא גדול. אבל מהי היראה, כמו שלמדנו בהקדמה לספר הזוהר בעוד קוף צדיק, מה היראה אמיתית? בגין די אורה ושליט. ולא בגלל שאני אקבל שכר או עונש בעולם הזה או בעולם הבא. היראה הזאת היא יראה לא נכונה. היא יראה שלא מביאה לאהבה. היא יראה שאולי מכינה אותי, אבל היא לא מביאה לאהבה. כל התורה שנכתבה במושגים של שכר ועונש זה רק ההתחלה. מי שבאמת רוצה להגיע לאהבה אמיתית צריך לקרוא את תהילים, לראות איך מגדילים את השם בעינינו. לא כדי שנקבל תמורה, תראו מה אנשים עושים. הם קוראים תהילים כדי לקבל תמורה, אומר יש חטופים, אני רוצה שיחזרו, אז אני אקרא תהילים. מישהו חולה, שכולם יקראו תהילים בשביל שהוא יהיה בריא. למה? נגדיל את השם בינינו, ואז אולי הוא ייתן לנו תמורה. אולי נשחד אותו בזה שנגיד אתה גדול. אם היו מבינים איך צריך לעשות את זה, הייתה יותר תמורה, אבל לא צריך לעשות את זה בשביל תמורה. אז דיברנו על האהבה השלישית. מהי הרביעית? עוד לא דיברנו עליה. אז עונה, קצת הזכרנו אותה. עוד עין ג' מידה ב' באהבה שאינה תלויה בדבר, היא המידה הדלת של אהבה בכללה. היא באה גם כן מהכרת מעלה שבחברו, אלא נוסף על זאת, אתה מכיר את כל עסקיו והליכותיו עם כל אדם. אף אחד מהם לא יחסר. איך הוא יודע? מה, הוא יכול להסתכל על כל מה שהוא עושה? לא. הוא מכיר את הכלל שלו. הוא עלה למקום כזה שהוא רואה את הכלל שלו, אז מכיר את כל מה שיש לו. הוא בדק ומצא שלא לבד שאין בהם שמץ דופי, אלא טובתו מרובה עליהם לאין קץ, ועולה על כל המשוער והמדומה, ואתה היא אהבה נצחית, ומוחלטת. יוצא עם כך, שהאהבה הזאת, שהיא אהבה שלמה, היא באה רק מאהבה ערכית, שיש בה באמת ערך. מיטל שואל, אבל אני לא רואה טוב את השאלה. אבל גם אנחנו קוראים תהילים בשביל להבין את אהבת השם, גם זאת תמורה, מה יצא מכך? אנחנו לא עושים אותו כדי לאהוב, אלא כדי להגדיל את הבורא בינינו. לא כדי להרגיש אהבה, אלא כי הוא גדול. עדיין, הוא שואל למיטאי, מתוך הרגשה, רגע, אבל אני מקבל מזה משהו.
זה לא, זה נכון שמקבלים, אבל לא עושים את זה כי מקבלים. גם האמא יכולה מאוד מאוד ליהנות מזה שהיא עזרה לבן שלה. אבל אם היא לא תקבל, היא תעזור, על זה בודקים אותנו הרבה. אם לא, אז היא עשתה את זה רק בשביל התענוג. אבל אם התענוג בא כלוואי, אין איתו בעיה. אז למדנו פה, ובשיעור הבא אנחנו נסכם אותם ונמשיך לדבר עליהם, כי יש בהם הרבה, הרבה עומק. אז דיברנו על ארבע סוגי אהבות. וחילקנו אותם לשתיים, וכל אחד מהם חילקנו לשניים. דיברנו על אהבה שתלויה בדבר, ואהבה שאינה תלויה בדבר. את האהבה שתלויה בדבר חילקנו לשתיים. הראשונה, שלא עושים רעות אחד לשני. נמנעו מהרעות שעשו קודם. השנייה, שעושים טובות אחד לשני. שתי האהבות האלה הן אהבות, אבל שבנויות על עניין של שכר ועונש. הבית, שגם מחולק לשניים, לשלישית ולרביעית, זה אהבה שאינה תלויה בדבר. אהבה שאינה תלויה בדבר מדברת על כך שזה לא בגלל תועלת, אלא בגלל החשבה, בגלל גדול, שקטן מתבטל בפני גדול, וגם זאת אהבה שאותנו לא כל כך מבינים דרך הרצון לקבל, לכן היא קשה לשכל לתפוס, אבל אפשר להרגיש אותה קצת. שהיא אהבה בגלל שראיתי את הערך הגבוה של האחר, אבל רק ראיתי את זה רק בקשר אליי, או בקשר של דברים שראית, אבל לא, ראיתי שבכל, עם כל האנשים הוא כזה, וגם בעבר הוא היה כזה, וגם בעתיד הוא היה כזה, החסרונות שלו הם ממש בטלים לעומת היתרונות העצומים והגדולים שלו, לכן יש דרכו אהבה. וזה נקרא אהבה הדלת. אהבה הגימל זה שיש, הוא נראה גדול בעיניי, אבל בקשר איתי, בדברים שאני מכיר, אבל לא חקרתי את כל הדברים. הדלת זה אהבה מוחלטת שבדקתי, וברור לי שבכל המקומות, עם כל האנשים, בכל המצבים, הוא לא ייקח. הוא עוד לא אמר, אני אומר, והוספתי, שזה בגלל שקניתי את הכלל של האדם, ולא רק את הפרטים. כי פרטים יש אינסופים, אני לא יכול לבדוק את האינסוף פרטים שלו. אולי מחר יבוא מישהו שכלפיו הוא לא יתנהג ככה. אנחנו נראה ש... כשתופסים את עניין הכלל, אז זה דבר שלם. אז עד כאן היום, בשיעור הבא בעזרת השם נדבר על קצת יותר הרחבה ולסיכום דלת הבחינות האלה ואיך מעבירים את זה לאהבת השם. אז עד כאן היום, תודה רבה.